Have your partners back. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר חנוכה בצל שדי יתונה, אמר אדוני, מחסים צדתי, אלוהי, יפתח בו, כרצחה מפח יבוש, מדי לנבות בעברתו יסירה, אמרנו נורא. לגיבור, דורשי, לחודך, לתיירת שמרם, ברכי, תראה לחמץ, שדך, תמיד גם לב, חסים קדוש, רוב, תוכל. החג של חנוכה, האור של חנוכה, יש בו כוח שכל דבר בחיים, במשך כל השנה כולה, שיש לאדם הסתפקות בדבר אם לעשות. מרגלים מרגל את יריחו לפני שכבשו את יריחו. שתי המרגלים האלה מגיעים לבית של רחב, ורחב משתדלת בכל הכוח לעזור להם. בסוף, רחב יצא ממנה המכת שלה, היה ירמיה הנביא. ורחב שומעת שהמלך שולח ואומר לה, אם אליהו הנביא כבר בא לרבי עקיבא ולאשתו, שייתן להם משהו לפרנסה, מדוע עוד מבקש ממנם? אלא התשובה היא כך, קדוש ברוך הוא רצה לתת לרבי עקיבא בכל הצער שהוא היה נמצא, רגע של קורת רוח, שיש אנשים שיותר קשה להם מזה. וזה מה שאנחנו אומרים, הדודאים נדול, וייתן בעזרת השם הצלחה מרובה, ויושפע של כפריו מכל העולמות, והאור של חנוכה. חנוכה זה 8 ימים, כתוב בספרים הקדושים, הרומאים רצו לבטל מעם ישראל את השבת, את הברית מילה,
ואת, ואת הברית מילה ואת החודש. מה זה שמונה ימים של חנוכה? אז כונס נפושס, כלל ישרות של גריטן גניג, איך בית ידן איינם. וזו גאים צעד את ידן כאלה בקים. מגייב נשתיים, זמן מרגישי סדר.